שירי ועמיחי היקרים! טוב, זה באמת לא משימה קלה לברך שתי אנשים לבבים כמוכם. לקבל את ההזמנה האלקטרונית שלכם בדואר עם כל השיבולים מסביב. היה בהחלט אחד האירועים המרגשים ביותר. ובכל זאת, היום, כ"ד באייר, הוא יום חג. יום שייזכר לדורות. ולא, לא בגלל שזה חג מתן תורתנו, וגם לא בגלל שזה חג הביכורים. הסתכלו רגע סביבכם, וכעת אני פונה אל כל הנוכחים. הסתכלו רגע סביבכם, אל הקירות, אל הכוכים שבמערה פה בבית גוברין. כל כך הרבה היסטוריה, כל כך הרבה ערכים חבויים פה בין הסדקים. לא, רק לא מזמן חגגנו את ל"ג בעומר. ערכים כמו רעות, תבונה, אומץ, הקרבה, נחישות ורוח ציונית מפעמת. עכשיו, ואני שוב פעם פונה לכל הנוכחים, תסתכלו בשירי ועמיחי. שירי ועמיחי, אתם, ואני אומר את זה, אני מאמין בזה בכל רמ"ח איבריי, אתם השכתוב החי של ההיסטוריה היהודית שלנו. כל אותם הערכים, כל אותה הרוח נמצאת בשניכם. והערכים האלו חיים, ממש עכשיו, ממש נכון, ממש חי. ושירי ועמיחי, היום, כמו שאמרתי, הוא יום חג. והיום, כל הקירות וכל הסדקים, כל המערות פה בבית גוברין, ואיתם כל הערים, הנחלים, העמקים, וכל אדמת ארץ ישראל, היום היא נר לרגליכם. כל ההיסטוריה היהודית היום היא נר לרגליכם. ואיתם, אנחנו כולנו היום נר לרגליכם. שירי ועמיחי, זה היום שלכם. וכדרככם תמיד, אתם מקרינים כל כך הרבה החוצה, כל כך הרבה עוצמה, כל כך הרבה רוח. שירי ועמיחי, שיהיה לכם המון, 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 המון מזל טוב. אני אוהב אתכם המון, ואני מאוד מאוד מקווה לחזור ולבלות זמן איתכם ביחד. ועוד הרבה ערים וגבעות לפנינו, שמילאתם אותי בהמון שמחה ובהמון רוח, כמו שאתם תמיד רגילים לעשות. מזל טוב. במלבורן ביאליק, ואנחנו מברכים את החתונה של שירי, נכון אדוני? נכון. שירי ועמיחי, מזל טוב! למרות שאנחנו לא מכירים אתכם, אנחנו שמענו הרבה עליכם ומקווים שיהיה רק טוב. אוהבים אתכם! חייב. You mean for my street at Aunt Yair, and you told me all about how you taught him how to ride a bike. שדרך אגב, אם לא הייתי מלמד אותי, אני לא יודע מה הייתי עושה. Every morning I come here at school riding a bike. And you saved the environment, woo! שלום, שלום, זה איש יקר, זה הבוס שלי, הלוואי שלכולם יהיה בוס כזה, חמוד, פקה פקה. ובוא נגיד כמה מילים לשירי ועמיחי, בוא נגיד. שירי ועמיחי, מזל טוב עם המבצע הארגנטינאי, אני רוצה שאתם תדעו כמה שאני מעריך שבמיוחד את שירי לימדת לחיה הזאת, למכור על הפניי, הוא כל הזמן מדבר עליי. אני חושב שהמקבל צריך קצת מילה על זה. למה אתה מילה לא כל כך עליה?
בואי. לברך. אוקיי, לברך. שתי אנשים לבביים כמוכם, זה לא משימה, לא משימה קלה, נכון? כי הם כאלה נחמדים. ממש נחמדים. לא, אתה לא. רגע, רגע. שירי מתחתנת עם אביחי. אז אני צריך להגיד מזל טוב לשיים או לשיר? לשתיהם, אבל לשירי במיוחד. לא מתאמים אותי. אני מתאמים אותך, בטח שמתאמים אותך. What am I gonna say to someone I don't know? רגע, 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 מה עכשיו זה? I'm one of the... אהלן, אהלן. כי רק אותה בקילו. אוקיי, בוא נתחיל. כי רק אותה בקילו. Very pretty? Very pretty, okay. מזל טוב, שירי.